שלום וברכה. היום נלמד הלכה מהלכות שבת קודש. פעמים בשבת אנו צריכים לפתוח איזו חפיסה של חד פעמי, צלחות, כוסות או כל מיני מוצרים. קורעים את השקית ורוצים להוציא את התחולה, וישנה התלבטות האם צריך להוציא את כל התחולה מהר החוצה, כדי שלא יהיה פה מצב שאנחנו עושים את את האריזה, את הניילון, את השקית לכלי, או שלא, תוציא לאט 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 עד שיגמר ואין בזה בעיה. אמת, יש דעה באחרונים שמותר להשתמש בשקית עד שהתחולה תיגמר רק בדברי מאכל, לא בכלים, אבל רוב ככל הפוסקים, ספרדים ואשכנזים מקצה לקצה, אין בעיה בדבר הזה. הדבר הזה מהותו חד פעמי, זה לא נקרא עשיית כלי, ולכן קראת שקית של טישו, שקית ניילון של כוסות חד פעמי, לא חייב לפנות את כל התחולה. תוציאו לאט לאט עד שיגמר. רק מה? בשקית טישו לא לפתוח בקבקוב, כי במקום הקבקוב, שם אתה עושה פה כלי מיוחד, זה כבר נהיה מיוחד לשליפת טישו אחד אחד, זה בעיה. אבל לקרוא אותו מהצד, או באמצע, אבל בקריאה של קלקול, אפשרי, ואז אתה יכול להוציא לאט לאט עד שתיגמר התחולה, וזה לא נקרא עושה כלי בשבת, ואין בזה איסור כלל וכלל. תודה רבה וכל טוב.